ויליה כוכב בונים דירות יפהפיות בפרויקט כוכב העמק ברמת ישי. חלום של בית בעמק ברמת ישי, בירוק ובשקט שהכי כדאי. ויליה כוכב ואתם בבית ברמת ישי. רמת ישי, יישוב קהילתי כפרי, פסטורלי ויפהפה במבואות הגליל. טובל כולו בירוק ובשקט, ומגלם בתוכו את כל יתרונות איכות החיים. ברמת ישי, אוכלוסייה המונה כ-6,000 תושבים. רובם עוסקים במקצועות חופשיים וגרים בבתים צמודי קרקע, השומרים על הצביון הכפרי. ברמת ישי, מערכת חינוך מפותחת, שירותי קהילה איכותיים ועוד. בכוכב העמק, דירות גן יפהפיות בנות 5 חדרים וגינה פרטית, ודירות 4 חדרים איכותיות עם מרפסת וכניסה נפרדת. השכונה מציעה מרחב נעים ומטופח למגורים. עיצוב הפנים בדירות הגן, בבתי יוקרה, איכות ונוחות, וקשר עין עם נוף הגינה שבחוץ. תכנון הפנים של הדירות בנות 4 חדרים מבטא מרחב דירתי נוח, פתוח וידידותי, המשלב פרטיות עם כניסה נפרדת לדירה.